בוקר טוב, חודש טוב. ההפטרה שנקרא השבוע ההפטרה השנייה של תלתא דפורענותא בספר ירמיהו. הנביא ירמיהו מטיח דברים קשים בעם ישראל, ובעיקר פסוק אחד שאני רוצה לנתח אותו. אבל לפני שנראה אותו, צריך להקדים הקדמה שהזכרנו לפני כמה שנים, אבל נחזור עליה. כאשר ישעיהו אומר, אנוכי תמי שפתיים, ובתוך הר תמי שפתיים אנוכי יושב, אז כתוב שהשם אומר למלאך לקחת רצפה, גחלת ולתת על פיו. למה? כי הוא דיבר דליטוריה על עם ישראל, לשון הרע על עם ישראל. כאשר אליהו הנביא אומר על עם ישראל, כי עברו בריתך, הקדוש ברוך הוא מפסיק אותו מלהיות נביא, אומר לו, בריתך או בריתי, מה אתה מקטרג על בניי? ואילו כשאנחנו קוראים את ישעיה וירמיהו, אנחנו רואים דברים הרבה הרבה יותר קשים מאשר עם תמי שפתיים או עברו בריתך. שרייך סוררים, חברי גנבים, הרועים פשעו בי, אז למה על זה הם לא מקבלים נזיפה? ועל ההערות האלה שהם אמרו, מקבלים נזיפה. חשוב מאוד מאוד לדעת את התשובה, כי זה נפקמינה למעשה, ולצערי הרבה טועים בזה. יש הבדל למי מדברים. כשהנביאים מדברים אל העם, בוודאי שהוא צריך להוכיח אותו. על כל הפשעים ועל כל ההבנות, לומר לו דברים קשים כדי להחזיר אותו בתשובה, זה תפקיד הנביא. והגד לעמי פשעם, בני יעקב חטאתיו. צריך להגיד לעם ישראל את הפשעים ואת החטאים שלהם. אבל כשהנביא מדבר עם הקדוש ברוך הוא, אסור לו לקטרג על עם ישראל בכלל. לכן כשישעיהו אומר לקדוש ברוך הוא, בתוך עם תמי שפתיים הוא נענש. כשאליהו אומר לקדוש ברוך הוא, כי עברו בריתך הוא נענש. אבל כשאומרים לעם ישראל, ודאי שצריך להוכיח אותם. הרב צריך להוכיח את הקהילה שלו, גם בדברים קשים, אם דבריו נשמעים. אבל כשהוא מתפלל להשם, הוא צריך להזכיר רק דברים טובים על עם ישראל, לא דברים קשים. זה הבדל. ובאמת אנחנו רואים שירמיה וישעיה אומרים דברים קשים מאוד בתוכחתם לעם. ובפסוק פה כתוב, ואביא אתכם אל ארץ הכרמל, לאכול פרייה וטובה, ותבואו ותטמאו את ארצי, ונחלתי שמתם לתועבה. הביטוי החריף והקשה הזה, ותבור ותתאמו את ארצי ונחלתי שמתם לתועבה. הכוונה היא שהתומעה והתועבה בארץ ישראל היא הרבה הרבה יותר חמורה מאשר תומעה בארץ העמי. מה זה התומעה? שלוש עבירות נקראות במקרא תומעה, אחת היא בפרשת השבוע שלנו, עבודה זרה וגילוי עריות ושפיכות דמים. בכולם כתוב טומאה, בעריות לא תטמאו, בשפיכות דמים פרשת השבוע לא תטמא את הארץ, ובעבודה זרה כתוב טומאה. ותבואו ותטמאו את ארצי. הכהנים לא אמרו איה השם, ותופסי התורה לא ידעוני, והרועים פשעו בי, והנביאים ניבאו בבעל ואחרי לא יועילו הלכו. כן, הנביא בפסוק הזה אומר דברים קשים להנהגה של העם. ההנהגה של העם הייתה מורכבת מארבע רשויות. הכהנים שהיו אחראים על עבודת השם, תלמידי חכמים שהיו אחראים על התורה, הרועים זה המלכים, האחראים על ההנהגה והנביאים. אלה ארבעת הרשויות שמנהיגות את עם ישראל. והנביא מדבר כנגד כולם. הכהנים לא אמרו איה השם. איך זה יכול להיות? כהנים מקריבים כל הזמן קורבנות בבית המקדש. הם אחראים על כל עבודת השם בבית המקדש. מה פירוש לא אמרו איה השם? הם התפקיד של הכהנים, הם לפני השם כל היום. ומקריבים קורבנות לפניו. מה פירוש איה השם? הרד"ק מתקשה בזה, אומר איזה תירוץ. אבל הפשט הפשוט הוא שהנביא מאיר את תשומת ליבנו, שהאדם יכול לעסוק בעניין מסוים כל ימיו רק מבחינה חיצונית. כהנים יכולים להקריב את כל סוגי הקורבנות, מידים, מוספים, ונחות, ונסחים, ובכלל לא לעמוד לפני השם.
זה נראה דבר מוזר, דבר אבסורדי, אבל אנחנו מכירים את זה מעצמנו. אדם יכול להתפלל שלוש תפילות מיהו ולא לומר יהיה השם, ובאף אחת מהתפילות לא לקרוא לשם יתברך. הכהנים יכלו לעבוד את כל עבודת הקרבנות בבית המקדש בנאמנות, ואף פעם לא לשאול איפה הקדוש ברוך הוא, יהיה השם. והנביא מאיר לנו פה הערה מאוד מאוד קשה וחשובה, שלא תמיד העבודה החיצונית מעידה על הלב הפנימי של האדם. לפעמים מבחינה חיצונית, אתה רואה שכל בית המקדש עומד עד יום החורבן עצמו, מי שרואה במדרשיך, עד יום החורבן עצמו עוד הקריבו קורבנות בבית המקדש. המזבח עבד, הכהנים עבדו בתור בית המקדש, הכל כאילו פעל כרגיל, מביאים קורבנות. אבל לא אמרו, יהיה השם. הם הביאו לו קורבנות, אבל לא שאלו על השם, לא עמדו לפני השם. והביטוי הבא חריף עוד יותר, ותופסי התורה לא ידעוני. דבר נורא והיום כתוב פה. תופסי התורה, אנשים שתופסים את התורה, תלמידי חכמים, שהתורה היא בידם, לא ידעוני. אדם יכול לתפוס את התורה, ללמוד תורה כל ימיו, עד שהוא כאילו תופס את התורה, אבל מבחוץ. הוא תופס את התורה מבחוץ, הוא לא יודע את השם, תופסי התורה לא ידעוני. אדם יכול לעסוק בתורה, להיות בן ישיבה כל ימיו ולא לדעת את השם. דבר נורא, נורא והיום. זה הדרך לידיעת השם היא בתורה, זה הדרך הקרובה ביותר לידיעת השם. אבל אדם יכול ללמוד את התורה מבחינה חיצונית, זה לא משפיע עליו, זה לא משפיע על הנשמה שלו, על האופי שלו. התרגום אונקלוס מתרגם, תרגום ינתן, סליחה, ומלפה אורייתא לא אליפו למדע דחלתי. הם תפסו את התורה, אבל לא ידעו יראת שמיים, לא היה להם יראת שמיים, לא ידעו את יראת השם. אחרים מפרשים, לא ידעוני ללמד לאחרים, למדו לעצמם ולא לימדו אחרים. אבל הפשט של הפסוק הוא מה שכתוב, שאפשר לתפוס את התורה מבחוץ ולא לדעת את השם. והרועים פשרו בי, הרועים אלה המלאכים, פשרו בי. פה זה כתוב בקיצור, אבל בנביא יחזקאל זה מפורט בעריכות מה פירוש הרועים פשעו בי, מה פירוש, מה התפקיד של הרועים וממה הם פשעו בתפקיד שלהם. יש נבואה שלמה ביחזקאל פרק ל"ד, ויהי דבר השם אליי לאמור בן אדם, ינבא על רועי ישראל, ינבא ואמרת עליהם, לרועים, כה אמר השם אלוהים, אוי רועי ישראל אשר היו רועים אותם, הלא הצאן יראו הרועים, את החלב תאכלו, ואת הצמר תלבשו, הבריאה תזבחו, והצאן לא תראו, את הנחלות לא חיזקתם, את החולה לא ריפאתם, לנשברת לא חבשתם, את הנידחת לא השבותם, ואת העובדת לא ביקשתם, ובחוזקה רדיתם אותם בפרך. ותפוצנה מבלי רועה, ותהיינה לאוכלה לכל חיית השדה, ותפוצנה. ויראו הרועים אותם, ואת צוני לא ראו. זה הפירוש שהרועים פשעו בי. אומר הנביא יחזקאל, במקום שהרועה יראה את הצון, הצון רואה את הרועה. המנהיג מסתכל כל הזמן מה הרייטינג, מה יבחרו בו, בשביל מה הוא צריך לעשות לפי איך שהעם רוצה. במקום שהוא יוביל את העם למה שצריך, הוא עושה את רצונם. ומה תפקיד הרועה? מה תפקיד המלך? לדאוג לחלשים, לדאוג לכבשים החלשות שלא יכולות לאכול. מה עושה הרועה? אז את החלב תאכלו. הם לוקחים לעצמם את כל העושר, את הצמר תלבשו, הצאן לא תראו, את הנחלות לא חיזקתם, את החולה לא ריפאתם, שבת לא חבשתם. תפקיד המלך, תפקיד הרועה, תפקיד הממשלה, לדאוג לשכבות החלשות, לאלה שפצועים, לאלה שחלשים, לאלה שנשברים, לצאן שעובד בדרך, לא לדאוג לחזקים, חזקים הם דואגים לעצמם. והרועים, במקום לדאוג לכבשים החלשות, הם דואגים לכבשים החזקות, לעצמם. זה מה שאומר נביא יחזקאל, הרועים, וזה מה שאומר ירמיהו, והרועים פשעו בי, הם פשעו בתפקידם. תפקיד של המנהיג זה לחזק את החלש. בשביל מה יש משפט? בשביל מה יש מנהיג? בשביל להגן על החלשים, על המיעוטים, על אנשים שקשה להם,
לא בשביל לחזק את הטובים. לחזק את הטובים לא צריכים משפט, הם עושים את זה בעצמם, לוקחים לעצמם את מה שהם רוצים. תפקיד של המלך זה לדאוג לשכבות החלשות, לאוכלוסיות החלשות, איך להעלות אותם, איך לתקן אותם, איך לרפא אותם. והתפוצנה מבלי רואה, זה הרואים פשו בי. והנביאים ניבאו בבעל, זה הדבר הקשה ביותר. הנביאים באים להגיד את דבר השם לעם. הם אלה שהעם סומך עליהם, שמביאים לו את דבר השם. והנה התפתחה תופעה בימי התנ"ך. זה נביאי שקר, שהם מנבאים בבעל, הם מנבאים בשקר, לא מנבאים את דבר השם. הנביאים, שזה הכוח העיקרי, החזק של עם ישראל, שאין את זה בכל האומות, קשר ישיר עם הקדוש ברוך הוא, שהנביאים צריכים להביא לו את דבר השם, הם לא הביאו את דבר השם, הביאו דברי שקר. במקום להביא את דבר השם, הביאו דבר, כמו שאנחנו יודעים, את הוויכוחים שהיה לירמיהו עם נביאי השקר. אז אם כן, מה שטוען הנביא ירמיהו, שההנהגה, אף אחד מחוליות ההנהגה לא מילא את תפקידה. כהנים שעבדו בבית המקדש שכחו את השם. התלמידי החכמים לא ידעו את השם, תפסו רק את התורה, היו שקועים בתורה וחידושי תורה, ולאיבדו את הקשר לקדוש ברוך הוא. והמנהיגים פושעים בתפקידה, והנביאים לא מוסרים את דבר השם. כאשר כל ההנהגה הזאת כושלת, בוודאי שבתפוצנה צוני בלי רואה, מה יעשה הצון כשכל שכבות ההנהגה שלו, מההתחלה ועד הסוף, כושלות. אין מי שיחזק אותו, אין מי שיביא לו את דבר השם, אין מי שידע את השם ויביא לו את ידיעת השם. להפך, כל הזמן מפרסמים לו ואומרים לו דברי כפירה, דברי כפירה בהשם. במקום שהוא ישמע את דבר השם, את דבר האמונה, את היראת שמיים, הוא שומע דברים הפוכים. מה יעשה הנוער? מה יעשה האנשים? גם אחרי מי הם הלכו? והלכו אחרי הבל והיבלו. אין הנהגה שמושכת אותם ליראת שמיים, לידיעת השם, לעבודת השם. הנהגה לא ממלאת את תפקידה. תפסי התורה לא ידעוני. כהנים לא אמרו, היה השם. והמנהיגים לא מובילים את העם לתפקידה. זה מה שהנביא ירמיהו טוען, שומו שמיים על זאת. שומו שמיים. איך זה שכל חוליות ההנהגה, אף אחת לא ממלאת את תפקידה, אף אחד לא עושה את התפקיד שמיועד לה, לשרת את העם, לקדם את העם, לשרת את העם. תלמידי חכמים שלומדים הרבה תורה, המטרה שלהם שהם יפיצו את ידיעת השם בעם, לא בשביל עצמם. בשביל להפיץ את תורת השם, את תופסי התורה לא ידעוני. זה מה שאומר הרד"ק, הם לא מלמדים את התורה, הם לא מלמדים את ידיעת השם, מה שאומר אונקלוס, כי אין בהם יראת שמיים, הם רק לומדים תורה, אין בהם יראת שמיים. הדברים הקשים האלה, ודאי שזה קשה לשמוע דברי תוכחה, יותר נעים לשמוע דברי נחמה, אבל דברי התוכחה האלה הם הדברים שהנביאים משמיעים לעם. כשהם הולכים להשם, הם אומרים רק את הסגולות של עם ישראל. אבל כשהם מדברים אל העם, הם אומרים להם את הבעיות, את הקשיים, מה צריך לתקן, מה צריך לשנות. ולכן צריך לדעת שהרבה אשמה מוטלת על ההנהגה. ההנהגה היא זאת שתפקידה, אם זה הנהגת התורה, אם זה הנהגת הנבואה, הנהגת המקדש, הם מוטל עליהם התפקיד להוביל את העם לדרך השם, לידיעת השם. הדבר השני שאומר ירמיהו בפרק הזה, האמיר גוי אלוהים והם הלא אלוהים, ועמי אמיר כבודו בלא יועיל. אומר הנביא, עם ישראל קיבל תורה, קיבל דרך חיים, והוא עוזב אותה. אומר הנביא, עוזב אותה, במה הוא מחליף אותה? במה הוא מחליף אותה? הוא מחליף אותה בכל מיני השקפות שהן לא יועיל, שהן משונות, זה לא שווה. שתיים רעות עשה עמי, אותי עזו מקור מים חיים, לחצוב להם בורות נשברים, אשר לא יכילו המים. אדם שעוזב מים חיים, כי הוא טוען שהוא מצא איזו תורה יותר טובה ממנה חלילה, יותר מוצלחת, יותר מובילה. אבל עם ישראל למה עזב את התורה? בשביל מה? בשביל לקבל דברים בורות אשר לא יכילו המים.
המשפחה היהודית במשך אלפי שנים הייתה לשם ולתפארת בכל העולם כולו. כל העולם היה מקנה איך נראית המשפחה היהודית. ושמה לעזוב את זה? בשביל לקחת בורות נשברים, אשר לא יכילו המים. שבת היהודית הייתה לשם ולתפארת בכל העמים. הרומאים קינו ביהודים על השבת שלהם. כל העולם קינה ביהודים על השבת שלהם. אז הלכנו לעזוב את השבת בשביל מה? בשביל שיהיה בית קפה פתוח, או בשביל שתהיה מסעדה פתוחה וייסעו לים. זה שווה בשביל זה לעזוב את השבת, את המרגלית הזאת ששמונה שערים מכבודו, בלא יועיל, בלא יועיל. אנשים צעירים אומרים, מחכים איזה רב יבוא להתיר להם להשתמש בפלאפון בשבת. המיר כבודו בלא יועיל. השבת, המתנה, הסגולה, הרוחנית, שהקדוש ברוך הוא נתן לנו, ששת ימי בראשית, רוצים להמיר אותה בשביל מה? בשביל לקרוא איזה, חפשים איזה רב שיתיר להם בגרמה, לקרוא איזה סרטון שחבר שלו שולח לו. אז בשביל זה שווה לוותר על השבת, המיר כבודו בלא יועיל. להחליף מתנות יקרות שכל השנים אנחנו התפארנו בהן. במה? במה אתה מחליף את זה? בדברים בטלים, בדברים ללא יועיל, בבורות נשברים. אומר הנביא ירמיהו, מה לקחתם במקום התורה? איזה תורה חדשה גיליתם? איזה נפלאות גיליתם? איזה דרך חיים יותר טובה גיליתם? בסך הכל גיליתם בורות נשברים אשר לא יכילו המים. והדברים הקשים האלה שאומר ירמיהו, אומרים לעץ אביאתה ולאבן אתי ליטני, אברהם אבינו חידש אמונה בעולם, שלא בעץ ואבן, אמונה באל מופשט, שהוא לא גוף, לא דמות הגוף, ואתם חוזרים להאמין בעץ ובאבן, ממירים את אמונת אמת בדברים של הבלים, בדברים שאתה... זה שווה להמיר את כבודו בלא יועיל. אדם לפעמים עוזב את החיים הדתיים. מה הוא לוקח לו? לוקח לו חיים של רקנות, של הבל. זה שווה בשביל זה לעזוב את תורת חיים, לקחת לו חיים. זה מה שהנביא ירמיהו מקונן, ירמיהו מתלונן על עם ישראל. מוכיח אותם. רחקו מעליי ולכו אחרי ההבל ויבלו. והימים האלה, ימי בין המצרים, זה ימים שהאדם צריך להתבונן בעצמו, בתוכחות האלה. הם אמנם נאמרו בשעתם, לפני החורבן, אבל תוכחה שכתובה בתנ"ך היא כתובה לכל הדורות, לכל הזמנים. אדם צריך להתבונן בזה, לעיין בזה, להבין את זה. כמובן, כי הוא מדבר על עם ישראל, צריך לדבר רק דברים טובים, רק זכויות, אמרנו את זה פעמים רבים, ורבות, כשהוא מתפלל לפני השם. אבל הוא צריך לדעת, להתבונן, מה התוכחה, מה הנביאים מדברים. מי שקורא בדברי הנביאים לומד הרבה, הרבה, הרבה מאוד. אדם שקורא בדברי התנ"ך ובדברי הנביאים לומד הרבה על חוכמת התורה, על השקפת התורה וכן הלאה. וגם מהדברים הקשים האלה, והמצב שהיה לפני חורבן בית ראשון, ואחר כך חז"ל מתארים איך היה המצב בחורבן בית שני, זה היה בעיות אחרות לגמרי. אבל כשאדם קורא את הבעיות האלה, ויודע ממה להיזהר, ויודע ממה להזהיר, מה התפקיד שלו, איך הוא ממלא את התפקיד שלו. ולנו כבני ישיבה, בעיקר הביטוי הזה, ותופסי התורה לא ידעו לי, אנחנו בני ישיבה, שלא נהיה רק תופסי התורה, לא נהיה רק תופסי התורה מבחוץ, שנדע את השם, נדע את השם, נדע שהתורה היא תורת השם, נתנה לנו מפי השם. ונדע להידבק מהשם, להירא אותו, לא רק ללמוד את התורה ולהבין את הסוגיה. זה דבר גדול. אבל הבסיס של זה, זה ידיעת השם. לא להיות תופס התורה מבחוץ בלי לדעת את השם, בלי יראת שמיים. זה התורה. אלה הדברים שאנחנו קוראים בהפטרה השנייה הזאת, שהיא ההפטרה השנייה שתלת הפורענותא, בימים שאדם מתבונן. כשאדם מתבונן בחורבן, אז הוא גם מביא את התיקון, מביא את הנחמה, כי הוא יודע שעושה ההפך כדי לבנות את המקדש, כדי להביא את הגאולה, כדי לתקן את כל העיוותים שהיו בימי החורבנות. והימים האלה הם הימים שמסוגלים, זה לא סתם להיות עצוב. להיות עצוב, חכמים תקנו לנו, ומעטים מהיום, מהיום, צריך להיות קצת עצוב, ממעטים בשמחה, כך כתוב בשולחן ערוך. לא מבטלים, ממעטים. יש במגן אברהם שאומר שלא שמחים בכלל, אבל בשולחן ערוך כתוב ממעטים. למה? כי אי אפשר לאדם לא לשמוח בכלל, לא יכול לחיות בדיכאון. אז כתוב ממעטים,
ומעטים בשמחה. אבל זה לא מספיק שאדם ממעט במצב רוח. הרמב״ם כותב בהלכות תעניות, שהמטרה של כל העצומות האלה זה ההתעוררות, ההתעוררות של האדם, שלא יהיו מעשינו כמעשי אבותינו, איך לתקן את המעשים האלה. זה עיקר הימים האלה. עיקר הימים האלה זה לא רק לא לשמוע מוזיקה ולא לרקוד ולא לאכול בשר ולא לשתות יין. זה הסימנים החיצוניים של הצער, של האבל. אבל המטרה הפנימית היא ההתבוננות של האדם, מה הביא לחורבן ומה יכול לתקן אותו. נכון, זה זמנים של קיץ, של חופשות, אדם מתעסק יותר בצד של החופשה, אבל הימים האלה עד תשעה באב הם ימי התבוננות, הם ימי התבוננות שבהם אדם צריך להתבונן, לתקן את דרכיו ואת מעשיו. שבת שלום וחודש טוב ומבורך, ונזכה לנחמת ציון ובריאה בימינו אמן.